שאלה מספר 13, האיזה זיהוי יחסית פשוט, חמישה צבעים צובעים בית, כבר אמורים לחשוד שיש כאן נושא של ספק או תנועה, וכמובן מה שבהחלט נותן לנו את הרמז הכי יבה לשאלת הספק, כל הצבעים עובדים בקצב קבוע ושווה. ברגע שיש לנו קצב, נתן לנו קצב, כנראה שזאת שאלת ספק, אז נשום איזה זיהוי, ספק. השאלה היא איזה הספק? חיבור הספקים, משתתפים שאורסים אחד לשני, יחסי הספקים וכו', יש לא מעט איזה זיהוי, איזה סיווגים, אנחנו נחפש את הרלוונטי לשאלה. שניים מהם יכולים לסיים את צביעת הבית ב-15 שעות עבודה, כמה שעות עבודה דרושות לכל החמישה. אוקיי, אני רואה שלכל העובדים כאן יש קצב קבוע ושווה, כלומר שווה ביניהם, אז אני מבין שהשאלה היא, שאלה של משוואת הספקים. איזה סיווג? הספקים זהים? משוואת הספקים. נזכיר לכם את משוואת הספקים. עבודה א' חלקי זמן א' כפול כמות הפועלים א' שווה לעבודה ב' חלקי זמן ב' כפול פועלים ב'. אז מה רלוונטי לנו פה? גם עבודה א' וגם עבודה ב' היא בית אחד. לסיים את צביעת הבית, ולכל החמישה אחד כדי לסיים את צביעת הבית. כלומר, בית, בית אחד. נתחיל להציב במשוואת הספקים, העבודה בשני המקרים היא אחת. מבחינת כמות פועלים. במקרה הראשון יש שני פועלים, במקרה השני יש חמישה פועלים. אנחנו לקראת סיום המשוואה, בניית המשוואה לפחות. הם צבעו את הבית ב-15 שעות עבודה, נציב כאן 15, וכאן שואלים כמה שעות, כלומר זה זמן שלא ידוע, נעלם. נייצג אותו באמצעות T. מה שנשאר לנו לעשות, כפל באלכסון, ונמצוא את T לבודד אותו. נצמצם את 5 עם 15, יוצא 3, T שווה ל-6. זמן שווה ל-6, כלומר 6 ימים, התשובה הנכונה היא תשובה מספר 3.